אוקיי, יש לנו פה מקרה של שתי בנות שרוצות תפוז, ויש רק תפוז אחד. אז האבא חותך את התפוז לשניים, נותן חצי לחנה, ונותן חצי למרים, והכל בסדר, נהיה שלום. חנה, איך היה התפוז? היה מאוד טעים. יופי, ברוך השם, מצוין. מרים. אבא, תראה מה אני עשיתי. לקחתי את כל הקליפה ואני עשיתי יצירה. וואו, איזה יופי. וואו, אם אני הייתי יודע שחנה רוצה לאכול את התפוז, הייתי מביא לה את כל התפוז, ושמיה רוצה לעשות יצירה, הייתי מביא לה את כל הקליפה. אנחנו נמצאים בשלושת השבועות, בימים שבהם בגלל שנאת חינם נחרב בית המקדש. ואנחנו יודעים שאהבת חינם זה המתכון לגאולה ולבית המקדש השלישי. ומפתח לאהבת חינם זה להבין מה כל אחד בעצם רוצה, מה עובר עליו, וככה אפשר לגשר ולעשות שלום. וזה בדיוק מה שבלעם, שרצה לקלל את עם ישראל, ובסוף בירך בגלל שראה שהאוהלים, הפתחים של האוהלים של עם ישראל, לא מכוונים אחד כנגד השני. בצורה הפשוטה, הוא ראה שהם מאוד צנועים, לא מסתכלים אחד לשני. במובן העמוק יותר, אומר הבעל שם טוב, שהפתח של האוהל מסמל את הפה באדם. והפתח, הדיבור של האדם הוא לא מכוון כנגד הדיבור של האדם השני, הוא מוכן להקשיב, לשמוע מאיפה הוא מגיע, וככה עם האהבה הזאת אפשר להביא את הגאולה. שבת שלום, משיח נעו.